אז אני אתחיל, נראה לי. יאללה, תתחיל. יאללה, רוקנרול. אנו באנו לכאן, לגן עבודים הנמצא מול הכנסת, בכדי להכריז על היותה מבנה נטוש. נטוש מערכים, נטוש מקולו של העם, ונטוש מצדק חברתי. במשך שנות קיומה של מדינת ישראל, העם נתן לכנסת וליושביה את הזכות ואת הכוח להנהיג אותנו, להגן עלינו ולדאוג לכל צרכינו. לאורך השנים, המפלגות, חברי הכנסת מימין ומשמאל ומכל המגזרים, הוכיחו לנו שדעתם נתונה למשחק הכיסאות שלהם, במקום שדעתם תהיה נתונה לנו, אנחנו, שנתנו להם את הכוח להיות שם בכלל. אבל עם ישראל, אהוביי, זה לא מפליא אותי שאלה המנהיגים שלנו, זה לא מפליא אותי שהגענו לאן שהגענו. הרשויות השלטוניות, חברי הכנסת וממשלת ישראל, הם מראה. הם משקפים את איך שאנחנו מתנהגים האחד לשני. הם משקפים את שנאת החינם ואת האלימות שבקרבנו. הם משקפים את החמדנות, את השחיתות ואת החזירות שאנחנו עצמנו לקינו בהם. אמת. הם משקפים את חוסר האמון, את הפחדים ואת אובדן הדרך שלנו. הם משקפים את חוסר הדאגה שלנו כלפי החלשים בחברה. הם משקפים את חוסר התקשורת בינינו, את חוסר ההקשבה. אנחנו דורשים מהם לקחת אחריות, אבל אלה אנחנו שצריכים לקחת אחריות. אנחנו מבקשים מהם שינוי בסדר העדיפויות, אבל אלה אנחנו שצריכים לעשות שינוי בסדר העדיפויות. אנחנו דורשים מהם צדק חברתי, אבל תנחשו מה, אנחנו אלה שצריכים ליצור את הצדק החברתי. המחאה סוף סוף התחילה השנה, ולכן עוד לא עבדה תקוותי. שנהיה עם חופשי, באמת, בארצנו. אך אנחנו צריכים הרבה יותר מרק תקווה. עם ישראל, כדי להיות חופשיים, מוטל עלינו ליצור ולהיות כל אחד בחייו וכל אחת בחייה, מדינת ישראל, שהיינו רוצים לחיות בה. כשנחזור להיות כל ישראל ערבים זה לזה, ונראה את האדם שבכל אחד מאיתנו השינוי יתחיל. כשנאהב אהבת חינם, ונכניס אורחים כמו אברהם אבינו, השינוי יתחיל. כשנודה על מה שיש לנו, נעניק לסביבתנו ונהיה כנים, השינוי יתחיל. כשניתן אמון בעצמנו ובאחרים, השינוי יתחיל. כשנתחיל לחזק את החלשים ביותר בחברה שלנו, החברה שלנו תתחזק. אמן. כשנחזור לדבר האחד עם השני, עיניים מול עיניים, החברה שלנו תתאחד. כשנקיים סוף סוף את ההבטחה שלנו לילדינו, שהכל יהיה בסדר, העולם שלנו יתרפא. החודש התחיל חודש הסליחות. אני מבקשת סליחה מכם, עם ישראל. אז שגם אני עד תחילת המחאה הזאת, לא הגעתי לכל ההפגנות שיכולתי אולי לבוא אליהם, בגלל שפשוט הייתי עסוקה בחיים שלי. אני מתנצלת על זה. אני מתנצלת על זה שהסכמתי בשתיקה לקיומה של המציאות הזו. אני מצטערת על שהסתפקתי במאבקים אינטרנטיים, במקום לצאת, ולשנות בכוחות עצמי את מה שדורש שינוי. אני מבקשת סליחה על שהמשכתי לשלם מיסים למערכת שלטונית שלא נותנת לנו תמורה. אני מבקשת סליחה על שנתתי למרוץ העכברים ולאלוהי הממון לדרוס את חלומותיי ולעמעם את הערכים שלי. אני מאמינה, עם יקר שלי, שבכוחות משותפים נחזיר לכנסת ישראל את המשמעות שעבדה לה. שביחד, ביחד, כל אחד מכם, נכון אנחנו מעטים כאן, אבל כל מי שישמע אותנו דרך ההקלטות, אני מקווה שגם אתם, ביחד, נוכל להקים מאפר את הרוח, את הכבוד ואת הערכים של מדינת ישראל. למען כל אחד מאיתנו ולמען הדורות הבאים. אמן. יאה!